נשיא המדינה ראובן ריבלין נפגש היום עם מזכ"ל האום בירושלים. בין היתר הוא העלה בפניו את הדרישה להשבתם של הדר גולדין ואורון שאול שגופותיהם מוחזקות בידי חמאס, וכן את החזרתם של האזרחים אברה מנגיסטו והישאם א-סייד. The world must call on Hamas to return our sons, return them home to their families. I urge you to take this mission and to help us bring back our sons. אילן מנגיסטו, אחיו של אברה מנגיסטו איתנו. אילן, שלום לך. שלום לך, אמיר. אילן, אתה יוצא מפגישה עם מזכ"ל האום. מה אתה יכול לספר לנו על מה ששמעת ואולי גם על מה ששמעת שם? נכון מאוד, הרגע יצאנו מהפגישה עם מזכ"ל האום וביקשנו ממנו את התערבות האום למקרה ההומניטרי של אחי אברה. לא ייתכן שהאום יעסוק בסוגיות הומניטריות של תושבי רצועת עזה ושזה מגיע למקרים ההומניטריים של ישראל, יש שם חוסר צדק והגינות והדדיות. וביקשנו ממנו שמחר שהוא נכנס לרצועת עזה שלא יצא בלי שום מידע עליו או דרישה להשיב אותו הביתה. ומה התשובה ששמעתם ממנו לגבי הבקשה הזאת שלכם? הוא הראה נכונות כנה באמת לעזור והציע כמה דרכים שהוא הולך לפעול בסוגיה האנושית הזאת, שמדובר באזרחים חפים בפשע ולא קשורים לסכסוך. ואנחנו מקווים שנראה תוצאות, וגם ביקשנו ממנו להקים מנגנון קבוע באום שיטפל בנושא ההומניטרי של האזרחים והשבויים, והוא הבטיח שהוא יקדם את הנושא. אילן, אולי גם איזשהו ניסיון שלכם לקבל בשלב ראשון, לפני כמובן חזרתו של אחיך, איזשהו עוד חיים, איזשהו מסר. גם את זה אתם כמובן רוצים. נכון מאוד, זו הדרישה הראשונה שאנחנו ביקשנו ממנו, שלא ייתכן שארגון חמאס, האסירים שלו פה נהנים ביקורי צלב האדום, ביקורי משפחות, ושלוש שנים שהם מונעים מהמשפחה עוד חיים ומידע על עבירה, והחוסר ההגינות הזאת לא יכולה להימשך. ואנחנו ביקשנו מהמזכ"ל להירתם למקרה שלנו, והוא הבטיח שהוא יפעל כמה שהוא יכול. טוב, ביום ראשון צריך לומר, אחרי שלוש שנים, ההפגנה הגדולה שאתם מתכננים, המחאה, הזעקה, בקריאה להחזרתו של אחיך אברה. נכון מאוד, יום ראשון הקרוב בכיכר הבימה אנחנו מציינים שלוש שנים לשבי של אחי, שלוש שנים של חוסר ודאות, ובהזדמנות זאת אני רוצה לבקש מהציבור הרחב לבוא, לתמוך, לגלות סולידריות וערבות הדדית לחיי האדם, כי כולנו יודעים כמה כוח יש לרשתות החברתיות ולתמיכה של הציבור. כן. ואם אנחנו לא נקבל את התמיכה מהציבור, גורלו וחייו של אברה בסכנה, ואני מקווה שנראה את הציבור שם. כן, כאמור, יום ראשון בכיכר רבימה בתל אביב. אילן מנגיסטו, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה, אילן. תודה רבה לכם.